שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, תחילת השבוע השישי של ההתכנסות היומית שלנו, שהיא חיבור של מחאה ולמידה. נדמה שהמחאה ההולכת וגוברת נגד ההרעבה הנרחבת והלא אנושית בעזה מתחילה לתת אותותיה, גם אם מעט מדי ומאוחר מדי. רבים בינינו בילו את סוף השבוע בהפגנות ומחאות שונות, והיום התחילה שביתת רעב סמלית בת 3 ימים של ועדת המעקב, שביתה ביפו, שרבים מאיתנו מצטרפים אליה גם באופן כזה או אחר. אני רוצה לציין גם את החלק הצנוע, אבל החשוב של כולנו כאן, בהעלאת השיח, בהרמת הקול, בקריאה החד משמעית להפסיק את הקטל, הרצח והמחיקה של עזה. היום אנחנו מארחות את פרופסור גדי אלגזי, היסטוריון מאוניברסיטת תל אביב, הוא פעיל פוליטי ותיק ועתיר זכויות. ביקשנו ממנו להסתכל על הבלתי נתפס ולנסות ולהבין איך הגענו לכאן. גדי ידבר במשך 8 דקות, ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצר, כרגיל. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט, ואני אקריא אותה לגדי עם סיום ההרצאה שלו. גדי, תודה רבה שהצטרפת אלינו. הבמה שלך. תודה, שלום לכולכן, שלום לכולכם. אני אשתדל לא להאריך, יש כללים, ורק אבקש שתיקחו בחשבון שסוג השאלה שחשבנו שאתייחס אליה, יש בה משהו מייאש וטלאולוגי, כיוון שהיא מובילה לשאלה איך הגענו לכאן, היא לא אומרת איך לצאת מזה, ובכל זאת שווה להסתכל. ומה שאפשר לסכם את מה שאני רוצה לומר בצורה מאוד פשוטה. עם עזה יש מלחמה מאז 1948. יש לנו 75 שנים של מלחמה, לפעמים בעצימות נמוכה, לפעמים עם הפוגות, לפעמים עם ניסיונות לבנות גדרות, לפעמים עם הפצצות, אבל עזה היא ההתגלמות הקשה והמזעזעת ביותר של הסכסוך של המקום שאנחנו נמצאים בו ושל הטרגדיה הפלסטינית. מאיזו בחינה? מבחינה זו שלעזה, לאזור רצועת עזה, יש היסטוריה עשירה ומפוארת, אבל רצועת עזה עצמה, המילה המגוחכת הזאת, רצועה, היא תוצר ישיר של 1948, ובעצם מאותו רגע נוצר בתחומי פלסטין ההיסטורית, תקראו לה ארץ ישראל, פלסטין, ממש לא משנה לי. נוצר מחנה הפליטים הגדול ביותר בתחומיה. גדול יותר מג'נין, גדול יותר מכל ריכוז פלסטיני אחר של פליטים, פחות או יותר 2/3 של פליטים מכל המחצית הדרומית של הארץ, לעומת 1/3 פחות מזה של התושבים המקוריים. כך שאז היא 1948. 1948 שמסתכלת לנו בעיניים, ולנגד עינינו מה שמתרחש עכשיו הוא ניסיון למחוק אותה, למחוק את 1948, לא על ידי התמודדות עם הנכבה, אלא על ידי העצמה שלה. ואין ספק שמה שקורה עכשיו הוא מהרבה בחינות חמור הרבה יותר ממה שהתרחש בעבר. עכשיו, זה מקשה עלינו מאוד גם לחשוב איך הגענו לכאן, כי הממדים של ההרס הם כאלה שהם משמידים את העתיד, גורמים לעתיד להיראות כמעט בלתי אפשרי, אבל הם גם הופכים את העבר למין הערת שוליים. מה זה כבר משנה שב-56 היה טבח, 2 מעשי טבח גדולים בעזה? מה זה כבר משנה שהחיילים של אריק שרון הסתובבו שם עם שוטים והיכו אנשים ברחובות וגידרו אותם בגדרי תיל? אבל זה כמובן לא דרך מועילה להתייחס לזה, כיוון שהדרך שהובילה לכאן, אנחנו חייבים להתמודד איתה כדי לחשוב איך לצאת ממנה. ואפשר לסכם אותה, אני מקווה שזה יצליח לי בעוד 3-4 דקות. כיוון שישראל מתלבטת מאז 48 בשאלה מה לעשות עם הפצע הגדול והפתוח הזה. ואפשרות אחת היא לכבוש אותו ולנסות להשתלט עליו צבאית. השתלטות הצבאית אומרת שישראל צריכה לדאוג ולנהל את חייהם של מאות אלפי פליטים חסרי כל. ישראל לא אוהבת לעשות את זה. האפשרות השנייה היא לבנות בית כלא, לכלוא אותה, לסגור אותה בדרכים שונות, וזה נוסה בכל מיני דרכים, זה נוסה במהלך שנות ה-70. אפשרות שלישית מפתה, זה לגרום לאנשים האלה להיעלם.
וכאן נעשו ניסיונות מרחיקי לכת וגם ניסיונות נלעגים. נעשו ניסיונות לחלק לאנשים כסף, נעשו ניסיונות לשלוח אותם לארגנטינה, נעשתה בדיקה אם פועלים פלסטינים יתקבלו בגרמניה כגסט ארבייטר בשנות ה-60, אבל גם נעשו דברים הרבה יותר מרחיקי לכת. נעשו ניסיונות לגרש עשרות אלפים, ואכן גורשו לפחות 50,000 במהלך ולאחר יוני 1967. ולאחר יוני 1967, כשישראל מצאה את עצמה שולטת באזור הזה, התחילה בעזה המלחמה עקשנית וחריפה מול ארגוני גרילה קלאסיים שנטועים בתוך מחנות הפליטים. מלחמת גרילה אכזרית, מלחמה שגם הופנתה נגד אזרחים, אבל מלחמה שלא לא היה לה שום דבר דומה לה בגדה המערבית, כיוון שאנשים בעזה זכרו את הכיבוש הישראלי של 56. כיוון שבעזה היה למלחמת גרילה, אני מבקש את השאלות רק בסוף, כי אני לא אוכל להתרכז ולדבר איתכם. כרגע שמרו אותם 3 דקות. כיוון שבניגוד לגדה המערבית, אנשי עזה זכרו את הכיבוש הישראלי של 56, ולא היו להם שום אשליות. וכיוון שבעזה היה להתנגדות בסיס חברתי במצוקה של מחנות הפליטים, ו4 שנים נדרשו לישראל כדי להכריע את עזה בכוח הנשק. זאת העבודה של אריק שרון, והיא מסתיימת ב-72, ואז מתחילים מחדש, מתחילים רעיונות איך אפשר להיפטר מהאנשים של עזה. 80,000? 100,000? 120,000? מדברים על 150,000, כל הניסיונות האלה נכשלים. ואז ישראל נעה בין 2 אפשרויות. אחת, לנורמליזציה ולאפשר לפועלים מעזה לעבוד בישראל, להשתלב כמו שהם קוראים לזה. הפועלים, הבנים והנכדים של פליטי 48 יבנו את העיר שאני גר בה, תל אביב. והאפשרות השנייה היא לסגור את עזה בדרכים שונות, בגדר תיל, כאשר אריק שרון עושה את זה, לסגור אותה על ידי הקמת פתחת רפיח. זאת הייתה המטרה של הקמת ימית, כלומר, לבנות שרשרת מדרום שתיווסף לעוטף עזה, שנבנה לאחר 1950, ולנסות את האפשרות השלישית. האפשרות השלישית היא לתת לעזתים לחיות, להתבוסס במצוקה שנוצרה ברצועה, והתוכניות עזה תחילה מתחילות כבר בסוף שנות ה-70 ובתחילת שנות ה-80, והם יובילו להקמת הרשות הפלסטינית, וזה כמובן התמוטט. זה בעצם כל הסיפור. אין הרבה אפשרויות עם כל מה שחושבים עליו ביחס לפליטים, או איך להיפטר, ואיך לנהל, איך להיפטר מהם, ואיך לנהל את המצוקה, זה מה שיש. והכליאה של עזה בתור מובלעת, בין אם תקראו לזה עזה תחילה, בין אם תקראו לזה אוטונומיה, בין אם תקראו לזה רשות פלסטינית, ובין אם בסוף זה יידרדר לשלטון חמאס, התוצאה במוקדם ובמאוחר הוא שההתפוצצות תגיע, וזו סדרה של התפוצצויות, אני לא אתן לכם רשימה של כל המבצעים הצבאיים, שבהם המלחמה הזו מתחדשת, ובמלחמה הזאת יהרגו תמיד רק בני אדם, רק אזרחים ואזרחיות. המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, הוא לכן תוצר של 75 שנים, ובמיוחד של 20 השנים האחרונות, שבהם מדינת ישראל החריפה את המלחמה נגד עזה, בין על ידי הרעבה, בין על ידי לספור קלוריות, בין על ידי לשאול כמה עפרונות יוכלו הילדים שם להשתמש, בין על ידי השליטה המוחלטת במים ובזיהום ההדרגתי של מקורות המחיה, ובין על ידי שורת מבצעים צבאיים, שהתוצר שלהם הוא ברבריזציה שלנו וברבריזציה של הקורבנות שלהם. ברבריזציה הולכת וגוברת ממבצע למבצע, עד המבצע הנוכחי. וכשמסתכלים על מה שקורה עכשיו, חשוב לזכור שגם האנשים שמוחאים כפיים ולא יכולים להעלות על דעתם שום דבר אחר ביחס לעזה, חוץ מאשר מחיקה, האנשים עצמם, ואני מדבר על הישראלים, הם תוצר של תהליך שעיצב במקביל גם את האנשים בעזה וגם אותנו. מה שמלחמה אחר מלחמה, שכולה נקראות כיסוח דשת, עושה, זה להרגיל אותם ולהרגיל אותנו להרג ברברי של נשים וילדים ב-2009, ב-2010, ב-2014 ובין לבין עד למלחמה
שעכשיו אנחנו נמצאים בתוכה. אם אתם יכולים לתפוס קצת מרחק ולחשוב על אין ספור הפרטים והסכסוכים האלה כחלק ממלחמה ארוכה ובלתי נגמרת, אז השאלה היסודית והעמוקה שאנחנו צריכים לשאול היא לא רק איך להפסיק את האש ואיך אפשר לעצור עכשיו בכל דרך את מה שקורה שם, אלא איך אפשר לבנות עתיד אחר. והעתיד הזה, למיטב הבנתי, יכול להיות מושתת רק על הכרה בעומק של המלחמה הארוכה הזאת. הכרה ב-48, הכרה בזכויות הפליטים, הכרה בכך שאם לא נחשוב על עתיד אנושי שמבוסס על הכרה בזכויות האנושיות בסיסיות ביותר של אנשים, לא נוכל לצפות להכרה כזאת של הפלסטינים, בזכויות שלנו, הישראלים היהודים. אז כן, לא כולם חייבים להישאר בעזה. אפשר להכיר גם בזכות השיבה שלהם. אני יודע שזה נשמע היום בלתי, אי אפשר לעלות על זה על הדעת כרגע. אבל כן, תנסו לחשוב, מה יכול להיות העתיד, חוץ מאשר מלחמה הולכת ונמשכת, שלאחר רגיעה תתפוצץ מחדש, או שתעבור הסלמה נוראה כל כך, כמו הסלמה שאנחנו חווים עכשיו. אז גדי, אולי זהו, זה נעצור. המסר העיקרי שלי, אפשר לחתוך, אפשר לעצור, אבל עדיף שנעצור את הטרגדיה שאנחנו נמצאים בתוכה. בהחלט. יש פה כבר שאלה אחת, ואני מזמינה את שאר הצופות והצופים לשאול עוד שאלות. שואלת עופרה, מדוע נאמר שישראל מתמודדת עם השאלה מה לעשות עם עזה מאז 48 ולא מאז 67, כי עד אז מצרים הייתה אחראית. אנחנו אחראים לגורלם של אנשים בעזה, אנחנו אחראים לבעיית הפליטים. אנחנו יצרנו את גטו עזה, אנחנו יצרנו מחנה פליטים ענק. במחנה הזה לא היה לאנשים יכולת קיום אנושי גם לפני 67, כי אי אפשר לחתוך חתיכת אדמה, להכפיל ולשלש את מספר התושבים בה, לדעת שאין בה מספיק מים, לדעת שהיא נותקה מהקשרים הכלכליים שלה לבקעת באר שבע ולחברון ולעולם הערבי, להחזיק אותם שם, לסגור אותם במסגרת, ולהגיד זה אחריותה של מצרים, זאת האחריות שלנו. ומשה דיין ידע את זה. תקראו מחדש את הנאום של משה דיין על קברו של רועי רוטברג. הוא יודע שאם לא יימצא פתרון לפליטים, זו שאלה של זמן עד שהמוות יחזור לשכון בינינו, והוא צופה לנו את העתיד שאנחנו חיים בו. אנחנו חיים בחלום שלו. החלום שלו הוא דור שיוצא למלחמה, מלחמה אחת אחר השנייה. דיין היה אדם מגעיל, נורא, אבל היה בו יושר וכנות כדי להגיד, כן, אנחנו יצרנו את זה. ודאי שזו אחריותנו. שואל עידו, בהנחה שבאמת היחס לעזה ולתושביה מבטא את המבט האפיסטמי הישראלי כלפי הפלסטינים, ואת פשוט הרצון שלא יהיו כאן. השאלה אם יש דרך לשנות את האפיסטמיה הזאת, את התפיסה הזאת. ושאלה נוספת זה אם בכלל יש חשיבות לאינפוט של העזתים. זאת אומרת, אתה דיברת גם על האופן שבו העזתים מתעצבים באמצעות המלחמה. האם יש בכלל חשיבות לאינפוט שלהם? האם יש משקל להתנהגות שלהם, לפעילות שלהם, לרצונות שלהם? תראו, עזה היא לא רק אובייקט, עזה היא המקום שבו צמחה התנועה הלאומית הפלסטינית. נכון, אפשר לדבר על ביירות, ואפשר לדבר על דמשק, ואפשר לדבר על הסטודנטים בקהיר, אבל תסתכלו על עזה בתחילת שנות ה-50. בעזה צומחת שירה, בעזה צומחים האנשים שינהיגו את אש"ף, והם צומחים, למרות שחלקם גדלו במקומות אחרים, בזיקה עם המקום שבו הבעיה הפלסטינית מוחשת בצורה העזה ביותר, ומתוכה הם הולכים ומגבשים פרוגרמה פוליטית שבה הם יחליפו את דור המנהיגים הפלסטינים הוותיק שעבר את 48, בדור שיוביל את המאבק הפלסטיני בשנות ה-60 וה-70. במובן הזה עזה היא לא רק אובייקט, ההתנגדות של עזה אחרי 67 עיצבה את הגורל שלה. כי בלי ההתנגדות בעזה לכיבוש הישראלי אחרי 67, אני לא יודע מה היה נשאר ממנה. אז כשאומרים שלעזתים יש חלק בקביעת גורלם, יש לה חלק עצום. יש לה חלק מהבחינה הזו, שאלמלא ההתנגדות העקשנית שלה, יכול להיות שלא היינו מגיעים לרגע הנורא של המחיקה העכשווית, שבו הנקמה הנוראה היא
עצם קיומם, על עצם העובדה שהם אומרים, אנחנו כאן ואנחנו לא הולכים להיעלם לשום מקום. אז אני לא חושב שזה תיאור שהופך אותם לאובייקט בלבד. השאלה איך יוצאים מזה היא השאלה הגדולה של כל הסכסוך, אבל זה התחלה יכולה להיות לחשוב על הסכסוך הציוני-פלסטיני, הישראלי-פלסטיני, כשנקודת המבט שלו זה עזה. פשוט להתחיל לחשוב עליו משם, במקום לחשוב שעזה זה מין תאונה כזו שאפשר יהיה איכשהו להתעלם ממנה. זה באמת הצעה מאוד מאוד מעניינת, כי בעצם אומרת לשנות בכלל את איך שאנחנו רואים או איך שאנחנו ממשיגים את המצב הפוליטי האנושי שאנחנו נמצאים בו. מבחינה יותר מעשית, יש פה הרבה שאלות, אני רואה, איזה פתרון אתה מדבר? זאת אומרת, ברור שהסדר מדיני וברור שלחשוב מחדש, אבל איזה סוג של פתרונות אתה חושב מונחים בעצם לפתחנו, או עוד לא מונחים והיית רוצה שיהיו? כרגע נראה לי מאוד מוזר לדבר על פתרון. משום שמה שקרה אחרי השביעי באוקטובר, הוא שנשמטה לאנשים הקרקע מתחת לרגליים. ולדבר על פתרונות פוליטיים עמוקים יותר, כאשר ילדים ממשיכים לרעוב, כאשר הזיכרונות של הזוועה אצל כולם, נראה כרגע תלוש מן המציאות. אבל אם אנחנו לוקחים לעצמנו את החופש, לחשוב על זה לעומק, כל פתרון, לא משנה, מדינה, 2, 3, קונפדרציה, עזבו את הפרטים. צריך להיות מבוסס על שוויון זכויות מלא לשני עמי הארץ הזאת. ולהגיד שני עמים זה לומר, וואו, באו אנשים, לקחו לאנשים את הארץ שלהם והם רוצים זכויות קולקטיביות. כן, כן, גם זכויות קולקטיביות של היהודים הישראלים. אבל זה אומר, כל מה שאנחנו היהודים רוצים לעצמנו, מגיע לפלסטינים. מאוד פשוט. חשבתי שעמנואל קאנט אפילו אמר משהו כזה, או יש כמה אנשים שדיברו על צדק בסיסי. כן, ביטוי עצמי, אוטונומיה, חופש, חירות, ביטחון, עתיד לילדים, כל מה שאני רוצה לעצמי, זה מה שלפלסטינים יכול להיות. וזה נכון לגבי אנשים של עזה, כמו לגבי אנשים בשכם, כמו לאנשים במחנות הפליטים בסוריה. איך עושים את זה, איך גוזרים את זה, איך מדביקים את זה, אני מוכן לחיות עם המון המון וריאציות, וזה לא יהיה המקום הנכון שנחשוב באיזה שלבים ובאיזה תוכניות, אבל כל פתרון ביניים, כל נוסחה נמדדת בשאלה האם היא חוסמת או פותחת את הדרך לפתרון אנושי באמת שמבוסס על שוויון זכויות, לא על אפילו צדק, חצי צדק, רבע צדק, אבל שמבוסס על חירות ושוויון וביטחון לכולם, ממש ממש לכולם, זה הכל. יש כאן שאלה לגבי החלומות להפוך את עזה למדינה פלסטינית. הרעיון לא היה שעזה תהיה מדינה פלסטינית. הרעיון היה שאפשר יהיה לפחות לקחת איזה חתיכות, בעיקר החתיכה הזאת של סבל שבוער, וליצור שם, זאת הנוסחה של עזה תחילה, משהו שלפחות ישחרר את ישראל מהחובה לדאוג להשלכות של המעשים שלנו. כלומר, לדאוג לאנשים שהם פליטי 48, והבנים והבנות והנכדים והנכדות של פליטי 48, ושמישהו אחר ידאג לזה או שהם ידאגו לעצמם. עזה כמדינה זה קשקוש בלבוש. עזה גם עכשיו היא פחות מאי, מה תקראו לה? גטו למתקדמים, מחנה הפליטים הגדול ביותר לעולם, תהפכו אותה להונג קונג של המזרח התיכון, אלה לא דברים רציניים. אבל צריך לזכור שבצד השני, כשהמתנחלים היום באים ואומרים ניישב, נכבוש את עזה, הם אומרים את מה שמפ"ם אמרה ב-67. אחרי 67 יש קונצנזוס כללי מקיר לקיר, שאומר, אנחנו מספחים את עזה. תוכנית אלון, החלק שמשמיטים בספרי ההיסטוריה מתוכנית אלון, שהיא כוללת הסיפוח של כל רצועת עזה. הבעיה היחידה שלא מצאו אז דרך למחוק אותה ולגרש את האנשים. וזאת הנקודה שבה אנחנו נמצאים עכשיו. ולכן עדיף שנראה את ההמשכיות העמוקה בתוך הדברים האלה. הם לא רק פנטזיה. גדי, בדקה שנשארה לנו, מאוד חשוב, יש פה עוד שאלה שאני חושבת שזה שהסיפור שמתחיל ב-48 מוכר במידה מסוימת, וכך גם העשורים האחרונים, אבל הסיפור שאתה מספר על המשקל הרב של שנות ה-60 וה-70, אם תוכל להרחיב
שוב, בדקה שנשארה לנו, על התקופה הזאת ולמה זה כל כך מכריע עכשיו. אני, או, אני אעשה מה שהאקדמאים עושים. כן, הם אומרים, תשמעו, יש לכיבוש היסטוריה. זה איום ונורא שאנחנו חיים בחברה שחיה עשרות שנים בתוך כיבוש, כאילו חיה מפיצוץ לפיצוץ ואין לו היסטוריה. ולכן הסיפור של ההתנגדות הפלסטינית מ-67 עד 71 נעלם. הסיפור של ההתארגנות האזרחית בעזה, של הקמת הסהר האדום הפלסטיני, של הקמת הספריות, של הקמת בתי התרבות, של הכוח של עזה לייצר את האינתיפאדה הראשונה, נעלם בתום הנשייה, כי יש לנו זיכרון טראומטי מטופח על ידי השלטון, שבו מדי פעם הפלסטינים נעלמים כשהם בשקט, והם חוזרים כשהם מתפוצצים ומפוצצים, אבל הגיע הזמן שנתחיל להסתכל בעיניים, באמת, בעובדה שאנחנו חלק מההיסטוריה של הכיבוש, שאין בארץ הזו אולי יותר מכמה, 4, 7%, 5% של אנשים שמכירים את המקום הזה באמת כאנשים בוגרים בלי הכיבוש, לפני 67, ושעדיף להתחיל שלב שלב להסתכל איך נוצרה המציאות הזאת. אני ממש מתנצל, אבל זה יהיה מגוחך מצידי לנסות לעשות יותר מזה בלי פשטנות אדירה. ובשביל זה צריך גם להסתכל בהיסטוריה של הגורמים האסלאמיסטיים בתוך עזה, לדעת שהם לא רק המצאה ישראלית, הם היו קיימים שם בתחילת שנות ה-50, הם נסוגו מהפוליטיקה בשנות ה-50 וה-60, הם חזרו אליה רק בשנות ה-80 כאלטרנטיבה שישראל מטפחת אותה לשמאל ולתנועה הלאומית הפלסטינית, אבל יש להם שורשים עמוקים, ולפני שאנחנו אומרים אסלאם או נאצים, כן, צריך להתחיל ולראות איך השתנתה הפוליטיקה שלהם, מה הם עושים עם הדברים האלה, ומי עוד היה שם. אני רוצה לסיום רק לספר לכם סיפור אחד. אנחנו היום יודעים מהמסמכים הארכיוניים האלה שכן יכולתי לראות, שפחות מחודשיים אחרי הכיבוש הישראלי ביוני 67, מתכנסים אנשים בעזה, נוצרים ומוסלמים, ביחד, כדי לחשוב איך אפשר לעמוד בפני הכיבוש הישראלי. הם עושים את זה בבית של דוקטור חיידר עבד א-שאפי, מגדולי המנהיגים של התנועה הלאומית הפלסטינית. והם חושבים איך להיערך לכיבוש ארוך, שהם יודעים כמה הוא אכזרי, כי רק ב-56 הם חוו את שני מעשי הטבח שהצבא הישראלי ביצע שם, במקביל לטבח שכולנו יודעים עליו בכפר קאסם. יש פה מסורת פוליטית מורכבת ועמוקה שחמאס ותנועות אסלאמיות אחרות הם רק חלק ממנה, אבל שיש בה גם מחשבה עצומה על דו-קיום, על עושר תרבותי, על עושר של חיים שצריך לשמור עליהם, וכל כך מעט אנשים בארץ, בצד הזה של הקו הירוק, חוץ מאמיר האס, יכולים בכלל לתאר אותו. אז שווה לראות את העומק הזה של עזה, משום שחלק ממה שנצטרך לעשות, אני חושב, בשנים הקרובות, זה להזכיר לאנשים את העקרונות האנושיים הבסיסיים ביותר, נוכח דה-הומניזציה. חבל, לא הייתי רוצה לסיים בדה-הומניזציה, איילת, ועידו לא, וכל מי. אז אני ברשותך אדגיש שנסיים בהיסטוריה. אני חושבת שהדבר החשוב והמרכזי שאמרת זה שיש היסטוריה, דברים לא קורים פתאום ולא קורים סתם, ויש היסטוריה שאנחנו לא יודעים עליה מספיק, או בכלל, ושחשוב שנלמד אותה. גדי, ממש תודה שבאת והארת את עינינו, זה היה חשוב. זה הזכיר לנו הרבה דברים, וזה הזכיר לנו שיש לנו עוד הרבה עבודה ולמידה עוד לפנינו, אז ממש ממש תודה שהצטרפת אלינו. תודה. מחר תהיה פה עונג בן דרור מרופאים לזכויות אדם. תודה לכולכם, להתראות מחר בשעה 2. יש לי סיכום תולדות עזה ב-20 שורות, שהוא הטקסט הכי נפוץ שלי באינטרנט, בפייסבוק. אפשר לשלוח את הלינק. תשלח והוא לי את נכתב הלינק. חצי שנה לפני השביעי באוקטובר, לקראת הפיצוץ הבא, אז לקראת המוות הבא. תשלח לי את אשלח הלינק בשמחה, ואנחנו נשים אותו אשלח מחר בשמחה. בהרצאה. תודה תודה, רבה, גדי. תודה לכולכם, תודה לכולכם.